שלום, אני רוצה לומר לכם משהו ששמעתי מהרב אליהו, שאנחנו נמצאים עכשיו בחדר שלו. שמעתי את זה ממנו, אני גם זוכר את החיוך שהוא אמר את הדברים. אתם יודעים, יש הרבה נבואות של תשובה שהנביא אומר לא בשם עצמו, בשם הקדוש ברוך הוא. שוב ישראל עד השם אלוקיך. שובו בנים שובבים, שובו אליי ואשוב עליכם. והרב אמר את זה, ואני אפילו זוכר שהוא כתב את זה בהקדמה למחזור של יום כיפור, שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה על כל אחד ואחד של ישראל, מתי הוא ישוב. הוא אוהב אותו כאילו הוא בן יחיד שלו. הוא רוצה בתשובתם של ישראל יותר מכל דבר אחר. זה התפילה שלו, זה הרצון שלו, זו השמחה שלו. וזה חשוב מאוד. למה זה כל כך חשוב? מכיוון שהמונע הגדול ביותר לתשובה, זאת המחשבה של מישהו שאומר, אני, אחרי מה שעשיתי, אין לי סיכוי. הלב שלי כל כך צריך ניקיון. המעשים, המחשבות, המחשבה הזאת, היא מונעת אנשים מלעשות את התשובה הגדולה ביותר. ולכן הקדוש ברוך הוא שולח ביד עבדה ונגיד ואומר, אתם לא יודעים כמה שאני אוהב אתכם, וכמה שאני אעזור לכם, וכמה שאני אסייע בידכם לעשות תשובה. אני בעצמי, אני רוחץ את כל הלכלוכים שלכם. נושא עוון ועובר על פשע. במיוחד אנחנו בדור הזה. עליו נאמר, דרשו השם בהימצאו קראו ביותר קרוב. חכמנו אמרו, שזה נאמר על עשרת ימי תשובה, וזה ודאי הכי הימצאו ביותר קרוב, אבל אין מקרא יוצא מדי פשוטו, מי שיקרא את הפרק, פשט הפרק. הוא מדבר על התקופה שהקדוש ברוך הוא מקבץ את בניו מארבע כנפות הארץ. בתקופה שהשם מקבץ את בניו, זה כבר סימן להיותו קרוב, כי כשהיינו בגלות, הקדוש ברוך הוא הסתיר פניו מאיתנו, אבל כשהוא מקבץ אותנו, הוא מאיר לנו פנים, יאר השם פניו אליך, אין לך יותר קרוב מאשר שעת הארת הפנים. אנחנו בדור של הארת פנים. אנחנו בדור שהקדוש ברוך הוא כבר לא חרף השם בכם. כבר הקדוש ברוך הוא לא כועס עלינו יותר. וזה הזמן הטוב ביותר לתשובה. כי אדם הולך צעד אחד, צעד אחד, בטח כפתחו של מחט. והקדוש ברוך הוא, הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום, על כל פתח קטן, פתחו של עולם. עולם או עולם? עולם. העולם של בית המקדש. לא במקרה לקחו את הדוגמה הזאת, פותח את שערי המקדש, עליהם נאמר, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם. כי כשהפתחים האלה נפתחים, הכל נפתח. הכל נפתח. רק תפתחו פתח כפתחו של מחט, ותדעו שהשם אוהב אתכם אהבת עולם, ואין יותר ממנו שהוא רוצה בתשובתכם. כן, ממש כתוב, ימינו פשוטה לקבל שווים. הוא פותח את הידיים שלו, ותתקרבו, ואז שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני. זה שבת תשובה. זה הקריאה שמהדהדת מסוף העולם ועד סופו. שובו, שובו, שובו אליי ואשובו אליכם. וכשאני אומר את הדברים האלה, אני בעצמי מרגיש את ה... אני קורא את הנבואות, אתה מרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליך. איך לא תרוץ אליו? Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.